למה אתה כל כך רוצה לעזור למדינת ישראל? כזה... אני גדלתי עם זה. אני גדלתי עם זה. אפילו לפני שאני אהיה בתל אביב, שעבדתי עם השב"כ אפילו, אני לא חשבתי בכלל, לא הבדלתי בין זה לזה. אני התרגלתי על דבר שאם אני רואה משהו לא נראה לי שזה טוב, לדווח עליו. שכל זה היה לשווא, אז למעשה זרקת את החיים שלך. איברהים, שנולד למצב שאני לא יכול להבין אותו, שבו חלק מהמשפחה שלו הייתה משתפת פעולה עוד לפני שהוא עמד על דעתו, והוא נולד לתוך זה. מקום שלי, לדאוג לזה שזכויות האדם שלו ושל משפחתו יישמרו. אנשים חושבים שמשת"פים זה אנשים שקמו יום אחד והחליטו שהדבר שהכי חשוב להם בחיים זה לשתף פעולה עם מדינת ישראל. הם לא יודעים על אותם מאות אנשים שאמרו להם, אם אתם רוצים לצאת ללימודים, תסכימו לשתף פעולה. אם אתם רוצים שניתן לכם להיכנס לבתי חולים בישראל כדי לטפל בילדים שלכם, תסכימו לשתף פעולה. המצב הוא רע, ובמצבים רעים אנשים נדחפים לעשות דברים שהם לא היו עושים חוץ מזה, ואני לא חושב שהמקום שלנו זה לשפוט אותם. אנשים כמו איברהים, גם יש אינטרס לשמור אותם כל הזמן, שהם לא יוכלו להגיד לא, הם ידרשו מחר לשתף פעולה. או כמו שראינו, הם ידרשו מהילדים שלו לשתף פעולה. שרון, שרון, לבי, يوم كنت قاعد نايم على الحلقه اللي كان بده يشغل المعلومات مع محمد ايوه هو لا بده يلف ودور عشان هو محمد طول لوين هلا زي محمد لو معه هويه بقدر يشتغل باي محل اي محل بقبله بكون اجاره غير مش كانه ولد بنضحك عليه אני מבין שלך יש היום היתרי שהייה? כן. שמתחדשים כל שלושה חודשים? כל שלושה חודשים זה מתחדש. מחסום תרקומיה זה נקרא? כן. שם זה מנהל אזרחי? היתר שהייה זה רק לך, זה לא למשפחה. כן, רק לך. שיפסיק להתעלם, עכשיו. זה את האישור של הזה, כאילו שאני ממעצר בית שאירו אותו, שאירו, זה יהיה קשור. מי זה שייך? זה שייך למשרד הביטחון. אתה לא מצלם פה. בסדר? תחזיר את שם. אנחנו בחקירת השב"כ כרגע. אפשר לא לצלם בבקשה? בטח שאלת אותם, מה עם המשפחה? שאלתי. מה הם אמרו? אמרו, זה בינתיים אתה, ואחרי זה אנחנו נטפל במשפחה, שאר המשפחה. אני מכרתי את העם שלי. זה נקרא בוגד. ואני מודה שאני בוגד, בגדתי בעם שלי. אבל למה? למה? הקלות הזו, שבה זורקים אנשים לרחוב, שבה אומרים לאנשים, טוב, בסדר, תודה רבה על עזרתך, שלום. זה מוציא אותי מדעתי. הטענה שלנו היא שאיברהים ומשפחתו הם אנשים שמעניינה המיוחד של המדינה לתת להם מעמד בישראל. הוא לא יהיה מאבק משפטי קל. הוא יהיה מאבק משפטי צודק, הוא יהיה מאבק משפטי מוסרי, אבל הוא לא יהיה מאבק משפטי.